מאבא שלו, שיש יהודי אחד מהקרובי משפחה שלנו, אמר לו את השם, שהיהודי הזה עזב את הדת. היה ברוסיה, היה חסיד, עזב, לא יודע מה היה חסיד, אבל עזב את הדת. לא. אז תבקש מהרמש, מהרבי, היה נקרא אז הרמש, בראשי תיבות, הרב מנחם שניאורסון, תבקש ממנו שברכה, שיחזור בתשובה. אז הוא ניגש לרבי. והרבי שואל אותו, תגיד, בן כמה הוא האיש הזה? הוא אומר, אני לא יודע בדיוק בן כמה, אבל אני יכול לשאול את אבא שלי. מה, אני אגיד לך למה אני שואל? מפני שאני רוצה לדעת האם כשהרבי הרייץ היה בארץ ישראל, בביקור של שנת תרפ"ט, האם הוא נפגש עם הרבי הרייץ? זאת אומרת, אני לא יודע בן כמה הוא, אבל אני יודע בטוח שהוא נפגש. אז אמר לו הרבי, אם ככה אין מה לדאוג, הכל בסדר. אל תגיד את השם, לא זוכר, הכל בסדר. הוא ראה אותו, בסדר. מבט של צדיק, אותו דבר כאשר בן אדם לומד תורה של צדיק, כי זה ענה נפשי כתבית יעבית. זה משהו שאנחנו לא יכולים למדוד אותו בעיניים שלנו, בתפיסה שלנו. זה משהו הרבה יותר... ואצל הרבי זה היה נוגע בנפש, שתפסיקו לעשות תפסיקו לנפח את זה, הכל בכזה... אתן לכם דוגמה. היה יהודי באנטוורפן, שהוא יהודי צדיק, רבי איציק, זה השם שלו. זה, אני אפילו לא יודע להגיד את הביטוי שלה, מפרשבסק, משהו כזה, חסידות. הוא היה רבי איציקל, והוא אחריו היה רבי ינקב, זה החתן שלו, אחר כך לייבוש. זה, הם צדיקים כאלה בסטייל שכאילו שלא מאמנים, בסגנון של סאטמר כזה. הוא היה אדמור שהדרך שלו בעבודת השם זה לחלק קיגלח, לחלק קוגל לאנשים שאין להם מה לאכול בשבת, לאנשים זה. אחר כך כשהוא הפך להיות אדמור, זה היה סדר שלם שהוא מחלק קיגלח לאנשים, עד שנעשה מזה ממש זה, לא, נעשה מזה ממש, נעשה מזה שם, שהוא פוקד הקרות בקיגלח שהוא נותן. זה היה ידוע במיוחד בפורים, שמי שמצליח לקחת ממנו קיגל, בטוח שיש לו שם. היו מגיעים מכל העולם, נדחפים דחיפות איומות כדי לקבל ממנו קיגל. זה היה... קיצור, היה לו חסיד אחד. היה לו חסיד. מקים את הקיגל. היה לו חסיד אחד שכל השנים ביקש ממנו ברכה ואף פעם הוא לא בירך אותו. אמר לו, זה לא הגיע הזמן, אני לא יודע, זה בלתי אפשרי, זה לא זה, זה לא, לא נתן, אף פעם לא בירך. עד שהוא ממש ממש בכה והתחנן וזה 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 וזה. המעשה היה זה שאחד החברים של אותו אדם שלח מכתב לרבי. והרבי ענה על הבקשה הזאת להזכיר על הציון. זהו. וכשהוא הגיע לאדמור שלו בפורים, נדחף וזה, והוא כבר רוצה לתת לו קיגל, הוא מסתר, לך יש כבר. הוא אומר לו, לך יש, אני לא צריך לתת לך, לך יש. הוא ניסה להבין, איפה יש לי, מאיפה יש לי. אז קירה לציר. לפעמים, הנס, המופת, הוא לא חייב לבוא באופן כזה של... ברכה והצלחה. זהו, ברכה והצלחה. כאילו בלי... עכשיו, זה, בנושא הזה של השמות, זה בא לידי ביטוי, ואתה רואה שהרבי במאמר של באתי לגני, הוא כותב קצת שונה ממה שהוא כותב באגרות קודש. באגרות הקודש הוא מדגיש שזה רוח הקודש, שבא מלמעלה, בא להורים. כאן הוא מדגיש יותר את השכל והמוח של ההורים, מה שנראה להם. זה כלל ראשון. כלל שני, אנחנו רואים בחסידות חב"ד, זה הבדל מאוד גדול, וזה דבר שאתם יכולים ללכת איתו גם כן הלאה. יש הרבה אנשים שאתם שואלים אתכם, הרב, יש לי שם כזה, לא משהו. והרב קניבסקי אמר, צריך להחליף, הרב קניבסקי עד היום החליף לחצי עולם את השם.
דורית, זה לא שם. תחליפי. שם אותנטי, מהמקרא, מהזה. זה, תעזוב, תחליף. כזה, תשנה, פה, שם. והיום יש לך תעשייה שלמה של החלפת שמות. אצל הרבי, ובכלל אצל רבותינו נשיאנו, זה לא היה בכלל. בכלל. ואפילו בשמות הכי קשים. נמרוד. נמרוד חפץ, זה כבר חבל. הרבי אמר לו, אל תשנה. אל תשנה. מה עומד מאחורי זה? קודם כל זה תפיסת עולם. חב"ד מונט פנימיוס. חב"ד דורשת פנימיות. מי שלומד טוב מאמרים שמדברים על שם, יודע כמה פעמים המשכילים של רמת גן ראו במאמרים שכתוב ששם זה החיצוניות של החיצוניות של החיצוניות של האדם. נכון, ההשפעה של האדם עוברת דרך השם, אבל זה ההשפעה הלא שלא ולא. כל הזמן רק מגדירים ומסבירים ומפתחים את זה, שזה לא המהות הפנימית של האדם. זה מה שמופיע בחסידות. תמיד ככה מדברים על שם. זה לא העניין. למה? מפני שהחסידות מסתכלת שהאדם צריך לעשות טיפול פנימי. אדם שיש לו איזושהי בעיה, אז הרבי מלמד אותו לעשות תיקון פנימי לנפש. לא תיקון של כפרה עליך, תעשה פדיון, 40 יום תלך להוא משם, 40 יום יעשה לך עם עופרת וזה וזה וזה. אתה יכול להיות מה שאתה. אנשים אומרים לו, הרב, מספיק, אבל יש גם דברים כאלה. אמרת להם, אם אתם רוצים ממני, אני אתן לכם מה. ללכת למקווה של מצדה, זה הבדיחה שלי, ללכת למקווה של מצדה, לטבול שי טבילות בלי לנשום. הם כבר רצים... לחפש את הער ברגל. תיקון מוחלט מה שקורה. זה כבר האנשים טסים לעשות. אתם יודעים שבמצדה אין מקווה אחת אפילו? יש בריכות, אבל לא מלאות מים. אין מקווה. אבל הוא כבר בדרך, הוא כבר באמצע הנסיעה כבר. כי זה נשמע טוב, זה נשמע ככה... תקרא שלוש ספרי תהילים בקבר רשב"י על רגל אחת עם הידיים למעלה. אז זה בטוח אתה מתחתן השנה. למה אנשים מחפשים דווקא ככה? חב"ד אומרת, חב"ד טוענת, פנימיוס. זאת אומרת, אם צריך לעשות איזשהו תיקון או איזשהו שינוי, זה לא איזשהו תיקון קוסמטי. זה בדיוק הנקודה, חב"ד, חב"ד... לא, אני רוצה להגיד לך שזה לא נכון. יש לך עוד בן אדם, לא עושה, אני חושב שהשם שלי הוא בי מזל. הבן אדם הזה גונב, סליחה על הביטוי, אונס, חי חיים איך שבא, אני מדבר איתך על אדם שאני מכיר, עושה מה שבא לו, אוכל מה שבא לו, נוש, מתייחס בן האדם לחברו בצורה הזה, יש לו בעיה עם השם. עם השם יש לו בעיה. אז באה החסידות, הרבי, אתה רואה שהרבי לא נותן לזה, לא! יש דברים שאותם תלויים בך, ואתה תשנה אותם, אבל אל תרוץ לשם. היי, ההורים שלי לא ידעו אז הרבה. מה הם היו מבינים אז? הם הלכו לפי המודה, היה להם דוד שאמר להם שזה שם יפה, זה מה שהולך היום. אדל, זה מה שהולך היום. בסדר, אין בעיה. אבל זה עצמו שזה יתלבש בשכל שלהם, שזה יתלבש בלב שלהם, זה רוח הקודש, כפשוטו. הרבי לוקח את הדברים של האריז"ל על כיפשותו. אז זה לפעמים לקחת את הדברים בפרופורציה הנכונה, וגם צריך תמיד לקחת בחשבון. תגידו, כשמשיח כבר מגיע בקרוב ותהיה תחיית המתים, ימותו עוד פעם, או שאנחנו נישאר לנצח, נשמות בגופי? פשוט הוא מדברי הרבי, לנו כבר יש חיי נצח נשמות בגוף.
לא, שם זה היה תפילה. זה היה תפילה, זה היה סגנון של בקשה, יהי רצון. אני שואל כעת מבחינה רעיונית, מה אתם יודעים? אתה אומר שלא ימותו. מה אתה אומר? רק כן, רק בקצרה. אתה אומר שימותו. זה בעצם מחלוקת. זה מחלוקת ראשונים. הרמב״ם מה כותב? שימותו. הרמב״מים, הרמב״ם, הרמב״ם. שימותו. רק הנשמות. הרמב״ם אוחז מהנשמה. זה הרמב״ם. הרמב״ן, הרמב״ן אומר שיהיה בסוף נשמות וגופים לנצח. החסידות מה אומרת? רמב״ן. ולמה? למה? למה החסידות פסקה כמו הרמב״ן? למה? מפני שהרמב״ן היה בגלוי גם מקובל. והחסידות טוענת שצריך לפסוק לפי המומחה. צריך לפסוק לפי מי שיותר מומחה. מי יותר מומחה? בנושאים האלה של סוד ופנימיות, המקובלים היו יותר מומחים בזה. אז אנחנו הולכים אחרי הרמב״ן. זה ההסבר. בזה. אז לפי זה, כשאנחנו באים ושואלים, הבא אליכם בן אדם, ואני מבטיח לכם שלכל אחד כבר היה כמה פעמים כאלה, ועוד יהיו בטוח, שרוצה לשנות את השם, ורוצה לזה, ורוצה לזה, בטוח. אתה בא ואומר לו דבר פשוט, כן, אבל אמר לי הרב ההוא, כן, אבל אמרו לי שזה שם עם עינים באמצע, ועם צדיק, וזה, ונונים, זה נפילה, אז תגיד להם, נה, נה, נחמן, נחמן, מאומן, הכל בסדר, מה אתם פחדים? זה, יש גם דברים טובים בנון. אבל מה זה? אתה בא ואומר לבן אדם, תשמע, יש מומחים בתורה, יש מי שהיו מומחים לענייני נפש, לענייני נשמה, שזה כל התחום שלהם. והחסידות, זה התחום שלה. זה התחום שלה. ואתה רואה שהאדמו"רים של חב"ד לא עשו מזה עניין. אז אבל יש כאלה שעושים מזה עניין. כן, אבל אלה שעושים מזה עניין, הם לא מפורסמים כאנשים שמבינים בסוד, ולא בדרגות האלה של רבותינו נשיאנו. אז תלך, תלך איך אומרים, איפה שהכביש העיקרי, ששמים את השם במקום המאוד מאוד, שמים אותו במקום, שמים את השם במקום, לא נותנים לו יותר מהגובה שלו. בקיצור, צריך לקחת את הדברים באופן... איך אומרים? אילו ידעתיו, הייתיו. בעזרת השם, כשתהיה הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם. כאילו, אין עניין, לא מעניין. עיקר התיקון של האדם זה בדברים שהוא יעשה או לא יעשה. השם שלו זה לא היה דבר שתלוי בו, קיבל אותו, הוא נכנס לעולם עם השם, מה אתה צריך לשנות? כן, אבל זה היה, זה קבלה, זה דברים, הפעמים היחידות שהרבי שינה השם זה בגלל שההלכה דרשה את זה. כמו מי שיש לו רק שם שלא יהודי. אז זה לא דבר. רק רגע. אנשים באו אליו, קרואים לי מרגע, תן לי שם יהודי. משהו קצת אחר. הלכה דורשת את זה. כי שם גוי לא. אבל מה הכי יפה? שבשם הלא יהודי, תמיד הרבי יתאים אותו לשם הגוי. תרגום, דומה, למה? משום שגם בשם הגוי שניתן לאדם יש השגחה פרטית. אתה לא יכול להתעלם מזה. זה גם דבר אמיתי. רק מה, צריך שם יהודי? אין בעיה, תרגם אותו. זהו. בהטייה. מה עם הנקודה של מה שאומר הרב בן ישראל? זה השם משפחה בכלל. אדם לאבן. זה השם משפחה בכלל. אדם לאבן. כן, האבן. אתה אומר שאנחנו נשנה לה את השם? אנחנו נעשה לה עלייה לתורה עם שינוי. הלאה, נראה עוד קטע במאמר.